Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. סדריים 83. המדובר הוא בכמה אנשים בעלי נתינות איראנית אשר כאשר עמדו להיות מגורשים טענו כי אין הם יהודים לפי הגזע אלא כי הם רק איראנים בעלי דת מוזאית. והדבר הובא להכרעת הנאשם שהוא צריך היה להחליט אם האנשים האלה יהודים הם ולכן יש לגרשם לאושוויץ או אם הם אינם יהודים. והנה תשובתו אל משרד החוץ הגרמני. יהודים נתיני איראן. בתיאור פרטי התזכיר של יהודי איראן, איראנים בני דת משה, מדובר באחד מניסיונות הערפול וההסוואה היהודיים הרגילים. Handelt es sich einen der üblichen jüdischen Verschleierungs- und Tarnungsversuche. אם גם ייתכנו עקב המבנה הגזעי והדתי של קדמת אסיה, איראנים בודדים בני דת משה, אשר אינם משתייכים ליהדות מבחינת הגזע, הרי משום נסיבה זו בלבד עוד אין ליהודים, אשר פעמים רבות יש להכירם בתור כאלה רק על סמך השתייכותם הדתית, כל זכות למעמד שווה לזה שלא יהודים בדרך כלל. מעמד מיוחד כזה ליהודים איראנים היה מוצדק רק אילולא היו קיימים באיראן מעולם שאלת יהודים ויהודים שאינם יהודים מבחינה גזעית גרידא. אולם דווקא ההפך הוא הנכון. במשך כל מאות השנים, החל בתקופת פריחתה ההיסטורית של ממלכת הפרסים, בסוגריים מקרה אסתר, חג הפורים של היהודים, הייתה השאלה היהודית בפרס חיה וקיימת. בהתאם למצב המדיני היא הייתה חמורה או שנסוגה יותר אל מאחורי הקלעים. במיוחד במאה ה-17 עמדה באיראן בסימן גזרות חמורות נגד היהודים. סימון על ידי ענידת בד אדום על החזה, גטואיזציה, איסור זמני של היציאה. אם בית המשפט מעוניין לשמוע את פרטי המחקר ההיסטורי או זה מספיק. ובכן, רק המסקנה היא כי האנשים האלה הם גם כן יהודים ואין מקום לתת להם להימלט. החתום אייכמן. זה תו 437. המסמך הבא קודכם מספרנו 60. עם האס-אס אוברשטורם באנפיורר אייכמן נידונה שאלת גירוש הילדים. הוא החליט כי ברגע בו יתאפשר שוב השילוח לשטח הממשל הכללי, לגנרל גוברנמן, יוכלו לנוע משלוחי ילדים. Kindertransporte rollen können. אס-אס אוברשטורמפיורר נובק הבטיח לאפשר בסוף אוגוסט, התחלת ספטמבר, בערך 6 משלוחים לשטח הגנרל גוברנמן שיוכלו להכיל יהודים מכל הסוגים, גם יהודים בלתי כשרים לעבודה וזקנים.
ויש עוד פעם התנצלות בקשר לאותה הרכבת האומללה מבורדו שאז התבטלה, ושוב פעם הצטדקות בפני אייכמן. כבודכם, בשלב זה, כאשר מדובר על קינדרטרנספורטה, die rollen können, טרנספורטים של ילדים אשר יוכלו לנוע, אביא ברשות בית המשפט עד אשר בין השאר ראה ילדים אלה לפני שנשלחו למוות על ידי הנאשם. אני מבקש להשמיע את עדותו של מר ז'ורג' ולר. ז'ורג' ולר! ז'ורג' ולר! אגב, המסמך האחרון, איזה מספר תו? תו 439. כן, העד מדבר צרפתית, כן? כן. לבקש אותו שיכסה את ראשו בכיפה. שישים את היד הימנית על התנ"ך. Posez la main droite sur la Bible ושיגיד אחריך, et répétez s'il vous plaît. אני נשבע באלוהים, Je jure devant Dieu Je jure devant Dieu שעדותי במשפט זה que ma déposition dans ce procès que ma déposition en ce procès תהיה אמת, sera la vérité, sera la vérité, כל האמת toute la vérité toute la vérité ורק האמת. et rien que la et vérité. rien que la vérité. מה שמו המלא? Quel est votre nom et prénom, s'il vous plaît? Velers Georges. איך הוא כותב ולץ? איך הוא כותב את שמו? Comment appelez-vous votre nom, s'il vous plaît? W-E-2-L-E-R-S. W, E-2-L-E-R-S. E-R-S. W-E-L-L-E-R-S. ז'ורג'. כן, בבקשה, שיענה לשאלותיו של מר בך. Répondez, s'il vous plaît, aux questions qui vous seront posées par le procureur. מר ולר, איפה אתה מתגורר כעת? Où habitez-vous actuellement, s'il vous plaît? 6 rue du Loin à Paris. רחוב הרון 6 פריז. ומהי עבודתך? Quelle est votre occupation actuelle? Je suis maître de recherche au Centre national de recherche scientifique. הנני חוקר במרכז הארצי של המחקר המדעי. אתה גם עובד בפקולטה לרפואה בסורבון? Vous travaillez aussi à la faculté de médecine à la Sorbonne? Oui, je travaille à la faculté de médecine à Sorbonne. כן, אני עובד בפקולטה לרפואה של הסורבון. באיזה תפקיד? En quelle qualité? Je dirige le laboratoire de recherche de physiologie. אני עומד בראש מעבדת מחקר בפיסיולוגיה. אתה גם בעל פרס מטעם אקדמיה. Ils sont arrivés à Drancy dans la deuxième moitié du mois d'août, en 4 convois de 1000, accompagnés des 200 grandes personnes étrangères qui n'étaient pas leurs parents, Qui étaient transportés des Pithiviers de la Hollande avec eux. C'était par conséquent 1200 personnes, dont 1000 enfants et 200 personnes étrangères. ובכן, ראיתים במחציתו השנייה של חודש אוגוסט, הם באו ב4 משלוחים של 1,000 איש, בתוספת 200 מבוגרים אשר לא היו הוריהם. הם באו ממחנות בון-הרולנד ופטיביליה, והיו אלה אם כן 1,100 איש, 1,000 ילדים ו200 הורים, ו200 מבוגרים שלא היו הוריהם. צריך להיות 4,200. Est-ce que c'était 4 fois 1000, donc 4000, ou chaque transport 1000, ou en 4 parties les 1000?
C'était 4 transports qui arrivaient, chaque transport arrivait 2-3 jours après le précédent, et dans chaque transport, il y avait 1000 enfants et 250 personnes. Par conséquent, il y avait 4 transports qui ont transporté 4000 enfants. אם כן, היו באמת 4 משלוחים שבאו בטווח של כמה ימים, בכל משלוח 1,000 איש, במשלוח 1,000 הילדים, 200 מבוגרים. אם כן, היו בסך הכל 4 משלוחים, 1,000 ילדים בכל אחד, בסך הכל 4,000 ילדים. מר ולר, תאר בבקשה לבית המשפט את הופעתם של הילדים האלה במחנה ואת צורתם. Est-ce que vous pouvez décrire au tribunal quel air avaient ces enfants au camp? Eh bien, il arrivait dans les camps, dans des autobus, comme d'ailleurs on a amené toujours des gens comme ça dans les camps, des autobus gardés par des gendarmes des Vichy, avec des inspecteurs de police des Vichy. Les autobus entraient dans le camp même. Au milieu de la cour, il y avait un endroit qui était séparé par des fils de fer barbelés. Alors les autobus entraient dans cet endroit-là. Et en toute vitesse, on ordonnait à ces enfants de quitter les autobus. Parce que les autobus se suivaient à une cadence rapide, il fallait faire place à des autobus qui étaient derrière. Alors ces malheureux enfants étaient complètement désorientés, désaxés. Ils quittaient les autobus en silence. On les prenait par groupe qui correspondait à peu près à chaque autobus. Il y avait parfois 50, 60, 80 enfants. Les plus grands tenaient dans leurs mains la main des plus petits. On n'avait pas le droit d'approcher ces enfants, sauf quelques personnes parmi nous qui avaient une autorisation particulière, dont moi-même. Et on les conduisait dans les chambres où il n'y avait aucun mobilier, où il y avait tout simplement des paillasses par terre, des paillasses sales, dégoûtantes et pleines de punaises. Alors, Un instant. ובכן, הגיעו הילדים האלה למחנה באוטובוסים. תמיד היו מגיעים אנשים כך למחנה. בשמירתם של שוטרים ממשטרת וישי, בפיקודם של קצינים ממשטרת וישי. הגיעו האוטובוסים לתוך המחנה עצמו, ובאמצע החצר היה מקום מוקף כדרי תיל, אשר שם היו פורקים את המטען החי. במהירות רבה היה האוטובוס נכנס ופורק מטענו כדי לפנות מקום לאוטובוסים אחרים, כי היו האוטובוסים רודפים זה את זה. במהירות הורידו ילדים אומללים אלה אשר היו נבוכים ומבוהלים. הם ירדו בשקט, קבוצות, מכל אוטובוס, 50, 60 עד 80 ילד. הגדולים החזיקו בקטנים בידיהם. לרוב אנשי המחנה אסור היה לגשת אל הילדים, רק לאחדים עם רשות מיוחדת בידיהם, ולי הייתה רשות כזאת, הותר לגשת לילדים. הילדים הועלו למעלה לחדרים בלתי מרוהטים, ללא כל נוחיות, אשר בהם היו אך ורק מחצלות מלוכלכות, מגעילות, שטופות פשפשים. מחצלות? פייס. שקי קש. שקי קש. יצואי קש. יצואי קש. מר ולר, האם כל הילדים האלה ידעו את שמם? ידעו? Est-ce que tous ces enfants, Monsieur Veller, connaissaient leur propre nom? non. Il y avait beaucoup de petits-enfants, des enfants de 2, 3, 4 ans, qui ne connaissaient même pas leur nom.
Alors on cherchait à les identifier. Parfois on demandait un frère ou une sœur plus âgée. Parfois on demandait tout simplement d'autres enfants s'ils les connaissent pour dire comment ils s'appellent. De cette façon, sans doute très souvent tout à fait fausse, on trouvait un nom quelconque. Alors nous avons fabriqué dans les camps des petits médaillons en bois, et sur ces médaillons on inscrivait le nom ainsi établi, évidemment sans aucune certitude que le nom était vrai. Et on accrochait ensuite ces médaillons avec une ficelle sur le cou de chaque enfant. Malheureusement, quelque temps après, on trouvait des garçons avec des médaillons avec le nom des filles et des filles avec le nom des garçons. Les enfants s'amusaient avec ces médaillons et s'échangeaient entre eux. לא, היו ביניהם ילדים קטנים בגילים של 2, 3, 4 שנים, אשר לא ידעו את שמם, ואי אפשר היה לזהותם, אלא זיהוי כלשהו בעזרת שאלות שנשאלו מפי אחים או אחיות, או מפי ילדים אחרים, נתקבלו תשובות אם הכירו את הפירוטים הללו ואם ידעו לומר מה שמם. ולעיתים בכלל אי אפשר היה למצוא שם, אז בחרנו להם שם כלשהו. ושמות אלה אשר נודעו פחות או יותר שמות נכונים או שמות בדויים, נקבעו לילדים ועשינו להם דיסקיות עץ אשר בחבלים תלינו על צווארם, ולא ידענו תמיד אם שם נכון קבענו, אך בכל אופן לשם זיהוי כלשהו חשבנו שהדבר יתאים. והנה לאחר זמן מה מצאנו ילדות עם דיסקיות נושאות שמות ילדים, ילדים עם דיסקיות נושאות שמות ילדות. ברור היה שהילדים השתעשעו בצעצוע הזה והיו מחליפים ביניהם את הדיסקיות. ולהם, מה קרה עם חפצי הילדים האלה? Capable de l'éteindre dans leurs mains. La soupe était brûlante. Il y avait des enfants qui étaient incapables de dire qu'ils n'ont pas encore reçu leur ration. Eh bien, ce sont ces femmes qui sont occupées d'eux. התנאים, תנאי הניקיון היו איומים. הילדים האלה כשהגיעו אלינו מבון לה רולנד ומפטיביליה כבר עברו עליהם 2-3 שבועות של הזנחה ושל עזובה. היו מלוכלכים, קרועים, בלויים. בכל רע הופיעו אלינו. חסרו להם כפתורים, חסרה נעל אחת מתוך 2. גופיהם היו מכוסים פצעים, הם לקו בשלשול. הם לא יכלו לרדת לחצר בכל פעם ופעם, ללכת ולהיזקק לבתי השימוש, כך שהיו בכל קומה וקומה בפרוזדור הועמדו סירי לילה, אולם סירי לילה אלה היו גדולים מדי לשימושם של הילדים הקטנים, וגם זאת ללא הועיל. ואז מן היום הראשון מהגיעם משלוחם למחנה, אורגנו 4 קבוצות, 4 צוותות, נשים בראשותי, צוותות שטיפלו בילדים אלה. נשים אלה עצמן היו נשים מיועדות לשילוח, אך כל משולחת נתפס מקומה על ידי אחרת, אשר טרם שולחה. נשים אלו היו משכימות עם שחר לפני האחרים והאחרות, ומתפזרות לחדרים אלה אשר בכל חדר היו בו כ120 ילדים אלה על היצועים המלוכלכים. הן היו מתקנות, מנסות לתקן בגדיהן, לנקות את הילדים. לא היה בידיהן סבון, לא היו בידיהן לבנים. את מלאכתן הן היו עושות בממחטות שלהן בעזרת המים הקרים.
כשהיה מגיע המרק למאכל, לא היו כפות, בכל המחנה לא היו כפות למאכל זה. ואז היו נותנים את המרק ומחלקים אותו בקופסאות שימורים ישנות. וקופסאות דקות אלה והמרק היו חמים מדי, הילדים לא היו יכולים להחזיק את הקופסאות ביד. הילדים ברובם לא ידעו להרים קול ולומר לא קיבלתי עדיין, לא הגיע אליי מנתי. כל הדברים האלה היו על שכם הנשים. בכל זאת טיפלו נשים אלו. מר וילר, תודה זאת, רק עוד שאלה אחת. האם בלילה מותר היה בכלל למבוגרים להיות עם הילדים? Est-ce que le soir, la nuit, les adultes avaient le droit de rester ensemble avec les enfants? Non. À 9 heures du soir, il n'y avait aucun adulte n'avait pas le droit de se trouver dans les chambrées des enfants, à l'exception des quelques 3-4 personnes qui avaient en général le droit de circuler à travers tous les camps. J'avais cette autorisation personnellement. Alors la nuit, il restait tout seul dans ces chambrées qui étaient éclairées par une ampoule qui était couverte de la peinture bleue parce qu'on était en guerre et à Paris, la défense passive exigeait que toutes les ampoules visibles devraient être peintes en bleu. Il se trouvait par conséquent dans une demi-obscurité, même plus qu'une demi-obscurité, dans un endroit à peine éclairé. Ils dormaient les uns à côté des autres par terre. Très souvent, pleuraient les uns et les autres. Ils s'agitaient. Ils appelaient leur mère. Il est arrivé quelquefois que toute une chambrée des enfants, des 120 enfants, s'est réveillée au milieu de la nuit. Ils ne se possédaient plus. Ils hurlaient en réveillant les autres chambrées. Et c'était affreux. לא, לאחר שעה 9 בערב אסור היה לאיש להישאר ולהימצא בחדרי הילדים. פרט לכ3 או 4 אנשים שהייתה להם זכות מעבר חופשי בכל המחנה כולו וחדרי הילדים בכלל. אני הייתי אחד מבעלי זכות המעבר החופשי הזה. כך שהילדים נותרו לבדם בחדריהם אלה ללא תאורה פרט לנורה חשמלית אחת אשר בעיצומה של מלחמה לפי הוראות הגה בפריז כוסתה בצבע כחול, הייתה אם כן מעומעמת. בחושך למחצה זה נותרו הילדים ושכבו זה לצידו של זה וישנו, לא היו ישנים כל הלילה, היו מתעוררים, בוכים, נרגשים, קוראים בשמות אמותיהם. יש וכל 120 הילדים בחדר אחד כזה היו מתעוררים, מעוררים זה את זה ופותחים בקול בחייה גדול ומעוררים את שאר חדרי הילדים. לא היו עוצרים עוד ברגשותיהם והיה הדבר היום. כן, מר וילר, אתה זוכר את ז'אק שטרן. Est-ce que vous vous souvenez de Jacques Stern? Oui. Si vous voulez un petit épisode parmi tant d'autres, René Blum. אולי תגיד מי זה רנה בלום. René Blum était directeur des ballets de Monte-Carlo. C'était un homme de théâtre très connu en France. Et c'était le frère cadet de Léon Blum, le célèbre leader socialiste français et ancien président du Conseil. ובכן, היה זה אולי אחת מיני רבות, אפיזודה אחת מיני רבות. רנה בלום היה מנהל הבלט של מונטה קרלו, היה זה אחיו הצעיר של ליאון בלום, המדינאי הנודע. Alors René Blum était un homme extrêmement sensible. Et un jour, il m'a demandé de visiter les chambres d'enfants.
Alors j'ai profité d'un moment dans la journée quand il n'y avait pas de surveillance, c'était tout de suite après le déjeuner. Il a pris son visage dans la main, il s'est penché au-dessus de lui, et en ce moment, l'enfant a éclaté en sanglots. Et nous sommes partis. רנה בלום זה היה איש רגיש ביותר, והוא ביקשני שאעלה אותו פעם לחדרי הילדים. עשיתי זאת בהזדמנות שלא היה הפיקוח קפדני כתמיד, הייתה זו שעה שלאחר שעת ארוחת הצהריים. ואז העליתי אותו למעלה, ובאחד החדרים, כשפתחנו את הדלת, ראינו ליד הדלת עומד נער כבן 7 או 8 שנים. נער אשר פניו יפים, פיקחים וערים. נער לובש בגדים שאיכותם מעידה עליהם שטובים היו אי פעם, אך עתה בלויים ובמצב רע היו הבגדים. נעל אחת בלבד הייתה לרגליו של הנער הזה. מעילו היה קרוע ללא כפתורים. אך הנער עצמו עליז היה, עליז. רנה בלום פנה אל הילד, רנה בלום היה איש גדול גבה קומה, שח ושאל את הילד לגילו. ענה לו הילד כמדומני שבן 7 או 8 שנים הוא. שאלו לשמו ואמר שמי ז'ק סטרן. רנה בלום שאל להוריו של הילד. נאמר לו כי האב עובד במשרד והאם פורטת על פסנתר. היא מנגנת היטב, הוסיף הנער ואמר. ואז לא, זה היה כך, הנער פנה אל שנינו ושאל אם יעזוב בקרוב, אם בקרוב יצא מן המחנה ויצטרף ויתאחד שוב עם הוריו. עלי לומר שהיינו אומרים לילדים כי הם יעזבו את מחנה דרנסי ויצטרפו אל הוריהם. ידענו כי שקר הדבר, לא ידענו מה יקרה לילדים, לא ידענו מה יארע באושוויץ, אולם ראינו את התנאים ואת הנסיבות אשר בהם היו מובאים הילדים אל דרנסי, וראינו כיצד היו משולחים ויוצאים מדרנסי מן המחנה, והבינונו באשר יקרה להם את הוריהם לא יוסיפו לראות, וכך היינו משקרים להם. ועניתי לנער, אל דאגה, בעוד 2-3 אתה בוודאי תצא ותצטרף אל אמא. ואז הוציא מכיסו, מן המעיל הקרוע הקטן שלבש, היה בו כיס קטן, הוציא ביסקוויט חיילים אשר היה אכול למחצה, זה היו נותנים לילדים. והוא אמר, הנה זאת שמרתי, זאת אתן לאמי. רנה בלום פנה אל הילד, רצה להחליק לראשו, והנה פתאום פרץ הילד בבכי, ילד זה אשר רק לפני רגע היה עליז, כאילו ללא דאגה, פרץ בבכי גדול, ואז יצאנו מן החדר. מר וילר, מה קרה עם 4,000 הילדים האלה בסוף? Tous les enfants étaient déportés. כל הילדים כולם שולחו. או לפחות ב6 או 7. ולר, האם בקלות יצאו הילדים מהמחנה? Est-ce que ces enfants sont sortis facilement de ces camps sans... Non, לא. c'était la plupart du temps aussi une affreuse opération. זה היה בדרך כלל גם כן מבצע נורא ואיום. On les réveillait le matin à 5 heures du matin. היו מעירים אותם בבוקר, בשעה 5 בבוקר. On leur donnait le café. היו נותנים להם קפה. Il était mal réveillé, il était mal disposé.
À 5 heures du matin, même au mois d'août, à Paris, il fait encore très obscur, c'est presque la nuit encore. Et quand on voulait les faire descendre dans la cour, la plupart du temps, c'était très difficile. הם לא נתעוררו כדיבאים, היו חצי רדומים, בו אפילו בחודש אוגוסט בפריז עדיין בשעה 5 בבוקר חושך, והיו מורידים אותם אל החצר, הם לא היו מוצאים ידיהם רגליהם. Alors les femmes volontaires essayaient par la persuasion de faire descendre d'abord les plus âgés, mais plusieurs fois il est arrivé que les enfants commençaient à pleurer, à se débattre. Il était impossible de les faire descendre dans la cour du camp. Et alors, c'était les gendarmes qui montaient dans les chambres, qui prenaient dans leurs bras les enfants qui se débattaient et qui hurlaient, et qui les descendaient dans la cour. הנשים המתנדבות היו בדרך כלל מבקשות ומנסות להוריד את הילדים אל החצר, קודם את הבוגרים, אחר כך את הילדים, אולם לא תמיד עלה הדבר בידיהן. הילדים היו פורצים בבכי, בוכים, מתקוטטים, מתנגדים. אז היו השוטרים עולים למעלה, ואת הילדים הבוכים והמתקוטטים והמתנגדים נושאים בידיהם ומורידים אותם בכוח הזרוע אל החצר. מר בך, האם העדות הזאת תסתיים עד ההפסקה? לא, אדוני. יש לי עוד כמה קטעים, אבל אני חושב שעוד שאלה אחת ואני אגיע למקום שאולי רצוי להפסיק. יש לי עוד התקופה כבודכם של אלויס ברונר, שבא לאחר מכן, אחרי דניטר ורטקה. חלק חשוב מאוד של העדות, אדוני. רק אשאל אותך עוד זאת, מר ולר, כשאתה ב-44 הגעת לאושוויץ, האם אז ראית עוד איזשהו מן הילדים האלה בחיים? Quand vous êtes arrivé en 1944 à Auschwitz, est-ce qu'à cette époque vous avez vu quelques-uns de ces enfants encore vivants que vous avez rencontrés avant? Oh non, évidemment pas. לא, לא, כמובן שלא. האם הם נשלחו לאושוויץ? הם נשלחו. כן. כן, אדוני, אני עכשיו עובר לפרשה אחרת. אני מוכן עוד 2-3 רגעים. בבקשה, נמשיך. מר ולר, האם היו במחנה דרנסי הרבה התאבדויות? Est-ce qu'il y avait beaucoup de suicides au camp de Drancy? Il y avait des périodes où il y avait beaucoup de suicides, entre autres en été 1942. Je pense que probablement en 2 mois et demi, il y avait certainement une centaine de suicides. Ces suicides étaient assez mal jugés dans les camps. Ceux qui ont essayé de se suicider sans succès étaient fortement critiqués ensuite par des camarades parce qu'on considérait que celui-ci qui veut se suicider doit le faire après le départ du camp et pas avant, parce que celui-ci qui s'est suicidé était remplacé par un autre pour faire toujours le convoi de 1000. היו התאבדויות רבות באותו קיץ 42 במחנה דרנסי. אני עומד את מספר ההתאבדויות כ100 במשך חודשיים וחצי. לא ראו זאת בעין יפה במחנה. אלה שביקשו להתאבד ולא הצליחו זכו לביקורת חריפה ביותר מפי חבריהם לאחר מכן. כי הדעה הייתה שכל אדם המבקש להתאבד יעשה זאת לאחר צאת המשלוח ולא לפני כן. שהרי כל המתאבד כאילו מאבד מקומו במשלוח ואחר תופס מקומו תחתיו. כדי להשלים תמיד ובכל עת את מספר 1000 לכל משלוח ומשלוח. כמה אנשים היו אז במחנה? כמה אנשים היו אז במחנה? Combien de personnes étaient à cette époque au camp?
À cette époque, l'effectif du camp variait entre 4 et 8 000 personnes. בין 4,000 ל-8,000 איש, זה המספר נע בין שני מספרים אלה. מר ולר, אתה ראית גירושים של אנשים חולים עם חום? Tués par le ridicule de cette mesure. Ils étaient arrêtés, ils étaient amenés à Drancy, et j'ai connu à Drancy une trentaine de ces gens qui vivaient comme nous, qui portaient une étoile juive comme nous, avec une petite bande au-dessus, avec inscription « Amis de Juifs ». Ils étaient amis de Juifs. Ils étaient libérés le 1er septembre 1942, après 3 mois de détention à Drancy. כן, זוכרני קבוצות לא יהודיות, קבוצות של לא יהודים, אשר נעצרו ב-8 ביולי, לא, נדמה לי שזה היה ביוני, 8 ביוני 1942. היה זה היום בו הונהג הטלאי הצהוב, בו החלו עונדים את הטלאי הצהוב. היו אלה בעיקר צעירים, אך היו ביניהם גם קשישים, לא יהודים, אשר ביקשו להפגין אהדתם ליהודים, לשים ללעג ולקלס את ההוראה בדבר נשיאת הטלאי הצהוב. הם יצאו לרחובות הבירה, כשהם נושאים טלאים מנייר, חיקויי טלאי צהובים, ועליהן למשל כתובות מצחיקות כגון כושי, איש פפואה, אפילו על כלבים נתנו את הטלאי הצהוב וטיילו עמהם ברחובות כדי להמית במיטת צחוק את התקנה בדבר נשיאת הטלאי. אנשים אלה נעצרו והובאו לדרנסי, כ-30 במספר, והם חיו וגרו כמונו, נשאו כמונו את הטלאי הצהוב, אך עליו הייתה כתובת ידיד היהודים. אנשים אלה שוחררו כעבור 3 חודשים ב-1 בספטמבר 42. מר ולר, אתה ראית במחנה גם את אונטרשארפיורר היינריכסון? Est-ce que vous avez vu parfois accompagnés avec des dames qui choisissaient les objets qui leur plaisaient et on leur envoyait à l'adresse qu'ils donnaient. ובכן, במקום הזה היו באות משאיות עמוסות רהיטים, כל תוכנה של דירה שפונתה מיהודיה. רהיטים, בגדים לבנים, קישוטים, חפצי עיקר וערך, ספרים, צעצועים, הכל. ועלינו היה למיין כל זאת ולסדר את החפצים, אשר הועמסו אחר כך על רכבות, ונאמר לנו שהם נשלחים לגרמניה למען הגרמנים הנזקקים. בדויטשה דינסטשטלה הזאת היו כמובן גם נמצאים חפצים בעלי ערך מתוך כל החפצים המפונים מן הדירות. למשל חפצי אומנות, תמונות, אגרטלים, רהיטים, ואלה היו שם כבעין בית נכות, ומפעם לפעם היו מופיעים גרמנים רמי מעלה ובוחרים ובוררים לעצמם דבר מה. זוכרני היטב היטב כיצד היו מופיעים גם גנרלים של הוורמאכט על דשי מיליהם האדומים. לעתים גם בלוויית גברת זו או אחרת בוררים דבר מה, והחפץ היה נשלח למען שהיה ניתן. מר ולר, אתה אומר שהגיעו מכוניות. תוכל לומר לנו, בזמן שאתה עבדת בעבודה הזאת, כמה מכוניות כאלה בממוצע היו מגיעות בכל יום? Vous avez rappelé, vous avez mentionné qu'il y avait des voitures qui arrivèrent. Alors, nous voudrions savoir combien de voitures en moyenne arrivaient tous les jours, par jour. Il m'est difficile de le dire, mais il y avait certainement plusieurs dizaines.
Je pense que si on considère 50, 60 voitures par jour, ça doit être probablement la moyenne. קשה לומר, היו בוודאי עשרות מכוניות מגיעות, אם נאמר 50 עד 60, לא יחטיז את המטרה עם כוונתנו לממוצע. Les voitures, des camions. 50-60 ליום. Ce sont des camions, pas les voitures. Des camions. משאיות. אגב, מר ולר, איך אתה יודע שהרכוש הזה נלקח מדירות יהודיות? Comment savez-vous que ces biens ont été pris des maisons juives? Parce que parmi ces objets, on trouvait souvent des livres avec les inscriptions des noms. Il y avait plusieurs fois que parmi mes camarades, ceux qui étaient dans ce camp, il s'est trouvé des personnes dont les objets étaient ramenés dans notre camp et les ont retrouvés eux-mêmes, contenus leurs propres appartements. En plus de ceci, les ouvriers qui amenaient les camions ne nous cachaient nullement que ce sont précisément les appartements des Juifs qu'ils s'étaient engagés à déménager chez nous. ראשית, בין כל החפצים האלה נמצאו ספרים, ובספרים האלה היו הקדשות לרוב, שמות יהודיים. שנית, לא אחת קרה שהאנשים העובדים במשרד, במחסן זה, קיבלו למיון את חפציהם שלהם, שנלקחו מתוך דירותיהם שלהם. ושלישית, הפועלים שהביאו את המשאיות ואת החפצים לא הסתירו כלל וכלל שהועסקו בדיוק בעניין זה, בפינוי דירותיהם של יהודים. באותה תקופה שאתה עבדת בדויטשה דינסטשטלה, היית רואה את ברונר לפעמים? Pendant cette période, This building was originally designed as a theater. It has been rushed to completion in order to serve as the temporary courthouse in which the State of Israel will bring Adolf Eichmann to trial. The 15-year hunt was over. Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. I am against the trial. Why? I don't feel one man can pay for the crime of killing 6 million Jews. Do you think it's a good idea to remind people of all these things again? The responsible persons are dead now. This doesn't do any good. More than 700 reporters and cameramen have come to Jerusalem. This is always a page one story. There will be 750 spectators in the auditorium, and the accused man will step into a cabin of bulletproof glass. Adolf Eichmann, אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. No one is now in doubt that Eichmann is going to have a fighting defense. Nein, das stimmt nicht, denn sehen Sie hier, dass tatsächlich Gideon Hausner Eichmann packen kann. Sondern es ist ein ungewöhnlicher Angeklagter und man müsste eigentlich ungewöhnliche Methoden anwenden, um ihn irgendwie zu packen. Que tous ses comportements, que toute son attitude était normale. On peut devenir Eichmann sans cesser pour autant d'être normal.